המשונה הזאת, כי היום שבת, ואם היום שבת אני לא אראה לך טוב. ואני חוזר, החשש הוא לא חשש שאדם יהיה רשע ויפשע, דהיינו, שאדם במזיד, במודע, יבוא לעשות פעולה בידיים, שידע שהיום שבת, מזה אני לא חושש, כי זה גם תעשה לו מה שלא תעשה לו, יכול גם לקחת גפרור ולהדליק, זה לא... החשש שלי הוא אדם רגיל, נורמלי, שפשוט בגלל שהוא לחוץ, בגלל שעכשיו הוא רוצה שהאוכל יהיה מוכן, אז הוא הולך, הולך חוזר, ובטעות, בלי לשים לב, עושה איזושהי פעולה מסוימת בידיים של חיטוי בגחלים. בסדר? זה העניין של ה... עכשיו, איך אנחנו מקבילים, את המציאות של הקירה שלהם של פעם, עם הקטימה של האפר, למציאות של ימינו. אז אם אנחנו מדברים עכשיו על גז, זה מה ששאלת הבנזין. ששמנו עכשיו גז, יש לי להבה של גז דולקת, אז יש מגולה, ודאי שלמה זה דומה, זה דומה לקירה גרופה או לקירה לא גרופה? לא גרופה, כי יש לי פה יש מגולה. אז עכשיו, מה אני צריך לעשות כדי להפוך את זה לאו גרוף או לכתום? גרוף כנראה שאני לא אוכל, כי אני לא יכול עכשיו, כי אם אני יוציא פה לא יישאר לי כלום. אז מה אני צריך לעשות? לקטום. למה? לא פלטה, זה לא גרוף וכתום? תכף, אני לא עכשיו על גז, תכף נגיד על פלטה. כן, כן. מה שווה לגז? פלטה זה כתום. זה זה לא נקרא זאת. איך גרוש? יש לי מתה, יש לך גרוש פה. האש נמצאת מתחת. האש זה הגוף. חמה, אבל... תכף, אז יש מתה חמיה לפלטה, כדי שלא סתם נאמר. אבל אין לך קשר. זה דומה להוצאת חומר על הים. זה נקרא גם וגם. דקה, נגיע לפלטה. עצם זה שאתה אין גישה, זה נקרא גם וגם. אחר כך. כי אין לך גישה לפלטה, זה נקרא גם גרוש וכתום. אין לך גישה. זה לא השאלה. במציאות. זה הוצאת חומר בערה. לפחות הגישה של הפוסקים היא לא ככה. במציאות זה ככה. תראה, אולי... אתה אומר שאין לך גישה, אז דינה גרוף וכתוב. אז שנייה, אני רוצה לסיים קודם כל עם גז, ואז נגיע לפלאפל. אז קודם כל העניין גז... מה השם? לעניין גז, יש לי עכשיו אש מגולה. אש מגולה, ודאי שהיא דומה לקירה, שהיא לא גרופה ולא כתומה. אני רוצה להפוך אותו לדבר שאני כן יכול להשתמש בו, אני כן יכול לשים עליו כל סוג של תבשיל שאני רוצה. מה אני צריך לעשות כדי להפוך אותו לכתום? אז בואו נסתכל רגע על, על מהות הפעולה של האפר. מה אני מרוויח בזה שאני שם את האפר? אמרתי סימן היכר. מה שאני מרוויח זה סימן היכר. אבל שימו לב לסימן היכר, זה לא סתם סימן היכר. זה סימן היכר בגוף האש עצמה. אני מדגיש את זה כי תכף נגיע לכיסוי ה... נו, העיגולים האלה, הכפתורים של הגז. מוצאים אותו. שזה לא נקרא היכר בגוף האש ממש, אלא זה היכר בדבר חיצוני, אז זה לא כל כך מקביל. אבל מה שחזר תקנו, זה היכר בגוף האש ממש, שהאפקט שאני מקבל ממנו זה עוד אפקט, שזה גם מנמיך לי קצת את החום של האש. אז יש לי פה סימן היכר מיוחד. גם אני רואה אותו בעין, אני גם מרגיש אותו ביד שזה פחות חם ביחס ליום רגיל, כי זה מוריד לי את רמת החום, וגם הסימן היכר הוא בגוף האש ממש. אם אני רוצה להגיע לאותה תוצאה בגז שלנו, מה אני צריך לעשות? הרי לפזר אפר זה ודאי לא יועיל. אז מה אני עושה? לא, עושה את הכפתורים, לא נשים. עשית הכפתורים, אני לא מגיע לאותה רמה שהכים. לא, לא, מזבס. אני שם טס של מתכת, או איזשהו דבר של אסבס, על גבי האש. ואז בעצם במקום כיסוי של אפר, יש לי כיסוי של מתכת. האם יש לי סימן היכר בעין? כן. האם זה דבר מספיק מוזר שלא עושים אותו בחול? כן, אף אחד בחול לא שם על הגז שלו איזשהו טס מתכת. האם זה גם הוריד לי קצת את רמת החום? כן, זה מוריד גם את רמת החום באופן מועט. בסדר, גם שם אני יכול עדיין לחטות. גם אם זה כתום, אני עדיין יכול לחטות בגחלים. אני עובר על איסור מביר. גם פה אני יכול עדיין לסובב. התוצאה היא בדיוק אותו דבר. אז כדי להגיע מגז שלנו היום למה שנקרא קירה כתומה, אני צריך לשים טס של מתכת. עכשיו בואו נחשבן מה קורה אם אני מכסה את הכפתורים. אם אני לוקח נייר כסף, מכסה את הכפתורים, או שאני אפילו מוציא את הכפתורים לגמרי. האם אני מרוויח את אותו סימן היכר? באופן פשוט אני לא מרוויח את אותו סימן היכר. למה אני לא מרוויח את אותו סימן היכר? כי סימן היכר שלי הוא לא בגוף האש, אלא במשהו חיצוני לאש. אבל זה יביא אותי לשאלה, למה עשיתי את זה? אמת, לא אמרתי שאין בזה היכר. היכר יש בזה, מודה, מראש, יש היכר. זה כל הרעיון של... בסדר, יש היכר. השאלה, חכמים שתקנו סימן היכר... אין לך אופציה גם לחטות, אם אתה רוצה. זה נכון, זה משהו חזק מה שאתה אומר. אבל חכמים שתקנו לנו עכשיו סימן היכר, תקנו לנו כזה סימן היכר שהוא מסוים.
שאני מרוויח בו דברים מסוימים. אני רוצה להתחקות אחר מה שאמרו לי ולעשות את אותו דבר. אם אני רוצה להגיע לאותה תוצאה, לתוצאה זהה, אני צריך לשים תא של מתכת. כי אז הסימן היכר שלי הוא בגוף האש, ויש לי פה איזשהו משהו שאני רואה אותו בעין, זה מוריד את הטמפרטורה, והכל בסדר. מה קורה במצב שאני מכסה את הכפתורים? יש לי סימן היכר בעין? כן. האם הסימן היכר שלי הוא בגוף האש? לא. הוא לא בגוף האש. האם אני מוריד את רמת החום? לא. לא, אני לא מוריד את רמת החום. לכן, זה כן סימן היכר, אבל זה לא בדיוק אותו סימן היכר כמו של חכמים. לכן יש מהפוסקים שאומרים אנחנו לא אוהבים את הסימן היכר הזה, הסימן היכר הזה הוא לא מספיק טוב. לכן אם רק כיסית את הכפתורים, זה לא מספיק טוב. שאפילו פה הסיכוי שיחתם בהרבה פחות אם רק שמת את זה. אמיתי, כי הרי פה החיתוי מתבצע על ידי הכפתורים. ולא בגוף האש. מה אפשר להגיד שזה דווקא בגוף האש? זה מה שאמר בנצי, שזה כאילו... לא, בגוף האש זה ודאי לא בגוף האש. למה לא? זה שלא אמר, לא משנה. זה שלא אמר. ואם עכשיו יש לך כפתורים בגז גדול, אתה מכיר את זה כמו באולם, עוד שהגז הוא פה ובכלל הכפתורים הם פה בצד. אתה יודע, גם לחלוק בגלחנים, אתה עושה אם אין לך כפתורים. אם אין מתכת שנועדה לזה. זה כמו שאתה הולך ולחסה את המתכת הזאת, ולא אותה. בגלל זה... זה בדיוק כמו שחיסית. אני אומר, אז מחסים אותה עם ברזל כזה. זה נכון, בגלל זה חלק מהפוסקים אומרים באמת, זה מספיק טוב, יש פה סימן, מה הבעיה? הבעיה זה לבטל את חשש החיתוי. אם אני מסתכל באופן יבש, יש לי פה חשש חיתוי, אני צריך לבטל את החשש חיתוי על ידי סימן היכר, יש לי פה סימן היכר שמבטל לי את החשש חיתוי מעל ומעבר. אבל אם אני בא בגישה אחרת, שבה חכמים נתנו לי סימן היכר מסוים, ואני רוצה להתחקות אחר הסימן היכר של חכמים. אז אני צריך לעשות סימן היכר דווקא. גם הרב משה לוי במנוחת אהבה, הוא כותב שאם יש לך אפשרות לעשות או את זה או את זה, מה עדיף שתעשה? תעשה של מתכת. תשים אז דמה כי אתה מרוויח עוד דבר. זה לגבי שאייה. עכשיו, על הטס של המתכת הזה, מותר לי לשים את הקדרה שלי. האם הקדרה נוגעת באש? לא, הקדרה נוגעת במתכת. והאש נוגעת במתכת מלמטה, אבל מכל מקום אין מגע ישיר בין האש לבין הקדרה. למה אני מדגיש את הנקודה? יש לנו נידון, האם התמנה, ואנחנו עכשיו מזגזגים קצת משהיה להתמנה, האם, בעצם אולי נשאל את השאלה באופן אחר, איפה עובר הגבול בין שהייה לבין התמנה? הרי דיברנו עד עכשיו על יום שהייה. הקירה או בתוך הקיר. הבנתי? על הקירה או בתוך הקירה? אם אני שם בתוך הקירה, שם בתוך הקירה, שזה לא נוגע לגחלים, יש לי איזשהו אבן גבוהה על גבי הגחלים, את הקדרה שלי אני שם על האבן, באופן שזה לא נוגע בגחלים, וזה בתוך הקירה. זה התמנה? זה התמנה או לא התמנה? זה התמנה, בגלל שגוף הקירה... אם זה לא נוגע, אם זה לא נוגע... זה לא התמנה. לא התמנה, לא משנה. זה לא נקרא התמנה. התמנה זה באופן שבו מקור החום נוגע ישירות בקדרה שלי. אם מקור החום נוגע ישירות בקדרה, אז אני נכנס להתמנה. לו יצויר עכשיו שאני שם קדרה בתוך תנור. התנור סגור מכל הכיוונים, אבל הקדרה שלי עומדת על רשת, לא נוגעת בשום אחד מגופי החימור. האם אני בהלכות שהייה או בהלכות התמנה? שהייה, כי זה לא נוגע בכלום. טוב, אז השאלה עכשיו, איפה עובר הגבול בין שהייה להתמנה, מה הוא נוגע או לא נוגע? מה קורה במצב שבו מקור החום נוגע רק בצד אחד? לא מכל הצדדים. האם אני בהלכות שהייה או בהלכות התמנה? שהייה. מחלוקת? שהייה, למה? כי התמנה, צריך הכל. זה מחלוקת בין המרן בשולחן ערוך לבין הרמ"א. הרמ"א אומר את מה שאתה אומר. כן, זה היגיון. יש לה עצום. זה הרמ"א. עצום. אבל זה הרמ"א. כי התמנה צריך הכל. מרן פוסק שהתמנה מצד אחד נקראת התמנה. דהיינו, יש לי פה עכשיו שכבה של מלח, תכירו כמה זה קיצוני, שכבה של מלח, עובי של מלח, לקחת קדרה מבעוד יום, להניח על גבי המלח, יהיה מותר או יעשו? יעשו, אבל זה לא טמון בתוך המלח, אפילו כיוון שזה נוגע מצד אחד, התמנה מצד אחד נקראת התמנה. למה הוא עושה ההבחנה הוא נקרא התמנה? חשש שבאמת תבוא ועוד צחק. ותטמין את כולו. כן. זה יש... עוד צחק. יכול להיות שכן, כן, יש הסברה הזאת. הרן אומר את הסברה הזאת. אבל בהיגיון, כל עוד שהוא לא כולו, זה לא התמנה. אבל מכל הכל עניין הלכה למעשה בפועל, אבל עכשיו, מצד ההלכה בפועל, התמנה במקצת, דהיינו שזה נוגע מצד אחד, נקראת התמנה.
זה היה סעיף א', שמדבר על הלכות שהייה, אמרנו שאנחנו שמים את הקדרה מערב שבת, נכנסים לתוך כדי השבת, בשבת רק לוקחים את זה. זה היה סעיף א'. על מה מדבר סעיף ב'? על הלכות חזרה. על הלכות חזרה. מה זה אומר הלכות חזרה? זוכרים או שלא זוכרים על החזרה? כן. או שאנחנו צריכים לחזור על החזרה? נעשה חזרה. האם מותר להחזיר את ה... זאת אומרת, שמתי קדרה מערב שבת על גבי קירה, כמובן שהקירה הזאת צריכה להיות גרופה או קדומה, או שהתבשיל שלי הוא תבשיל כזה שנתקרים ורע, לא? לא, לא פלטה. אתם רוצים שנגיע לפלטה בהלכות שהייה? כי לא דיברנו על פלטה, אני קודם אמרתי שנגיע לפלטה בהלכות שהייה ודילגתי עליו. אתם רוצים פלטה בהלכות שהייה? יש לך דבר. בהלכות חזרה, אמרנו שהפעולה עצמה של לקחת את הקדרה ולהחזיר אותה מתי מתבצעת? בשבת עצמה. אם בסעיף א' דיברנו על שהייה שהפעולה שלי מתבצעת מערב שבת, בחזרה הפעולה שלי מתבצעת בשבת עצמה. וכמובן שאם הפעולה שלי מתבצעת בשבת עצמה, הסיפור הרבה יותר מורכב. למה הסיפור הרבה יותר מורכב? כי פה יש לי כבר בעיות אחרות שאין לי בשהייה. מה למשל? בישול. אם התבשיל שלי לא מבושל כל צורכו, גם אם הקירה שלי גרופה או לא גרופה, או מה שלא יהיה, ברגע ששמתי את הקדרה שלי על גבי מקור החום, נמצאתי מבשל בשבת. אני עובר על איסור דאורייתא של בישול בשבת. לכן בחזרה, בראש ובראשונה אנחנו חושבים על בישול בשבת. לכן אנחנו חייבים שהתבשיל שלנו יהיה מבושל כל צורכו. ואם הוא פחות מכל צורכו, אין על מה לדבר. זה בין אם הקירה גרופה ובין אם הקירה לא גרופה. זה דבר אחד. דבר שני שאנחנו צריכים לחשוב עליו, חשש שיטוי בגחלים. כמו שיש לנו חשש שיטוי בגחלים בדיני שהייה, יש לנו גם חשש שיטוי בגחלים בדיני חזרה. ולכן אם הקירה שלי לצורך העניין היא לא גרופה ולא כתומה, האם אני אוכל להחזיר עליה בשבת? לא. איך אני שמתי עליה מערב שבת? לא. אני יכול לשים מערב שבת על גבי קירה שהיא לא גרופה, אם התבשיל שלי לצורך העניין הוא מבושל כל צורכו ומצטמק ועל. או לא מבושל כלל. או לא מבושל כלל, והלך והתבשל במהלך השבת. ואז אם התבשיל שלי לא מבושל עדיין, ברור שיעשו לך את הבישול. אבל אם התבשיל אפילו מבושל כל סוף, אבל הקירה שלי היא לא גרופה ולא כתומה, אין על מה לדבר על דין החזרה. חזרה היא אסור. זה מצד חשש חיתוי. ויש לי עוד בעיה, מה שנקרא מחזק כמבשל. דהיינו נראות כלפי חוץ, הרי אני עושה את הפעולה בשבת עצמה. אדם שמסתכל עליי מהצד ואומר, תראה את זה מה עושה, מבשל בשבת. אז כדי שאף אחד לא יצטייר לו בראש שאני מבשל בשבת, יהיה מותר לעשות פעולה רק באופן כזה שאין בבעיה של מי יחזיק עם מבשל. זה בדיני חזרה. עכשיו, אנחנו בעזרת השם נקרא לפחות את סעיף ה' שמדבר על נתינה לכתחילה. מה זה נתינה לכתחילה? בניגוד לחזרה שבה הקדרה הייתה מונחת על מקור החום שלי, בשבת, הרמתי אותה בשבת ואני מחזיר אותה בשבת, בנתינה לכתחילה הקדרה שלי בשבת מעולם לא הייתה על מקור החום. מעולם. היא הייתה במקרר. פעם אחרונה שהיא ראתה מקור החום זה היה בערב שבת, כשבישלתי אותה. אבל בשבת עצמה היא לא ראתה מקור החום. אז כמובן שאני צריך לדון פה בהלכות בישול. נכון? אם התבשיל שלי לא מבושל כל צורכו, אני רוצה לתת לך תחילה, אני מבשל בשבת, אין על מה לדבר. אז ברור שיש לי פה בעיה של בישול. בעיה של חשש חיתוי יש לי או אין לי? כמובן שיש לי, אם יש לי את זה בערב שבת, יש לי את זה בחזרה, בנתינה לכתחילה שהיא החמורה מכולם, ודאי שיש לי. והאם יש לי מחזק מבשל, או איזה מחזק מבשל יש? עוד יותר גדול משל חזרה. כי אף אחד לא יודע מה קורה בתוך הסיר שלי. גם אף אחד לא יודע מה קורה בתוך הסיר שלי, וגם אף אחד לא ראה שאני הרמתי את הסיר מהפלטה. דהיינו, וזה בעצם נקודת ההבדל בין סעיף ב' שמדבר בדיני חזרה, לבין סעיף ה' שמדבר בדיני נתינה לכתחילה. מי החזק כמבשל? נכון, גם בסעיף ב' אמרנו שיש בעיה של מי החזק כמבשל, וגם בסעיף ה' שמדבר בנתינה לכתחילה, יש בעיה של מי החזק כמבשל. אבל יש הבדל. בסעיף ב', כיוון שיש עוד תנאים שחייבים להתקיים בשביל שיהיה מותר לי להחזיר, כגון מה למשל, שאסור לי להניח את זה על גבי הקרקע, או לפי הרמה שצריך להיות שעודה בידו, דעתו להחזיר,
יש קשר, יש זיקה בין המצב הקודם שבו הקירה כבר הייתה מונחת על מקור החום, הקדרה התכוונתי לומר, הייתה מונחת על מקור החום, לבין מה שלקחתי והחזרתי. כולם רואים, כולם יודעים שלא עשיתי פה פעולה חדשה. אז לכן המיח זה שמבשל שלי הוא קטן. אני חושש רק לדברים קיצוניים. מה שאין כן, באופן של נתינה לכתחילה, שבו אני לוקח סיר עכשיו מהארון, לוקח משהו מהמקרר, שם בתוך הסיר, זה הולך לכיוון מקור החום. זה ממש כלפי חוץ נראה כמו בישול בשבת. אז כל פעם שיהיה לי איזשהו אופן של נראה כלפי חוץ כבישול בשבת, אני נכנס לבעיה. אז יהיה אסור מצד מיח זה כמבשל. זאת אומרת, מתי יהיה מותר לי לתת לכתחילה בשבת, רק אם ביטלתי לגמרי לגמרי את הבעיה של מיח זה כמבשל. כדי שנבין את הדוגמה, לצורך העניין, הכנו דגים לכבוד שבת מערב שבת. אין לנו שום עניין שעד סעודה שלישית זה יישאר על הפלטה. זה סתם יארס, אנחנו רוצים לשים את זה במקרר, ולחמם את זה חצי שעה לפני שבת. או לצורך העניין, יש לי לחם. הלחם שלי אפוי כבר, כאן זה לא מהמאפייה, הכל בסדר, שמתי אותו בסקית. לפני האוכל אני רוצה לחמם את הלחם, לא משאיר אותו כל השבת על הזה, כי עד סעודה שלישית אני אוכל קרש, אני רוצה לחמם. למה? 10 דקות לפני כן לחמם אותו. אז פה זה כבר נכנס לבעיה של נתינה לכתחילה. כדי לפתור את הבעיה של נתינה לכתחילה, עם מה אני צריך להתמודד? עם המיח זה כמבשל. קודם כל, ברור שאני צריך להתמודד עם בישול, שלא יהיה לי פה בישול. ברור שחשש חיטוי והכל, אבל ביחס לדיני חזרה, היתרון, הדלתא שלי פה זה המיח זה כמבשל. צריך לקרוא כלי שאתה בדרך כלל לא מבשל. אז עכשיו אני קורא את סעיף ה' בשולחן ערוך. תראו איך השולחן ערוך התמודד עם הבעיה הזאת של המיח זה כמבשל. אומר מרן בשולחן ערוך, סעיף ה', מותר לתת על פי כדרת חמין בשבת תבשיל שנתבשל מערב שבת כל צורכו, כגון פנדיש, פנדיש זה לא משנה שהסוג של זה פשטידאי, אבל זה מה שאכפת לנו שזה תבשיל יבש ולא לח. משהו ממולא בבשר, לא? משהו ממולא בבשר, כן. מה שמעניין אותנו מבחינתנו עכשיו שזה תבשיל יבש, וכיוצא בהן לחממן, לפי שאין דרך בישול בכך. איך הבנתם את המשפט הראשון? מותר לתת על פי כדרת חמין בשבת תבשיל שנתבשל מערב שבת כל צורכו. נשים את זה על סיר. או, אומר מרן, אתה יודע מה אתה עושה? קח את הסיר שאתה רוצה עכשיו לחמם, תמצא על הקירה שלך סיר אחר, שהסיר הזה מלא באוכל, ותשים את הסיר על גבי הסיר הקודם. ואז מה הרווחתי בזה? מישהו עכשיו חושב שאני הולך לבשל? זה לא מחזק ממשל. אין מחזק ממשל. זה לא הדרך. בדיוק. מי שעכשיו רואה אותי כלפי חוץ ומה שאני מבשל, כן, זה קוקודים מבשל ככה. אף אחד לא מבשל באופן של לתת סיר על גבי סיר. אז ברגע שאני נותן סיר על גבי סיר, באופן שהסיר התחתון מלא, ולמה אני מדגיש את זה? כי בסעיף ג', מי שזוכר, סעיף ג', בסימן רשנון ג', סעיף ג', אמר מרן כאן, המשקים בבוקר, וראה שהקדיחה תבשילו, קם בבוקר לתפילה עם הרב בניין מוגדה, מה הוא עושה? אחרי ברכות השחר, הוא פותח את החמין לראות שלא נשרף. טוב, אבל הוא רואה, מה לעשות? מתחיל להישרף החמין. מותר לפתוח. אומר, עם כל הכבוד לזה שהתפילה במניין הראשון זריזים, והכל זה, עד שאני אחזור, ועד שאני אעיר את כולם, ועד שנגיע לחמין, חביבי אני אוכל פה צימוקים. זה יתחיל להישרף. אז מה עושים? הוא יראה פן יקדיח יותר, יכול להסיר ולהניח קדרה ישנה ריקנית על פי הקירה, ואז ישים הקדרה שהתבשיל בתוכה על גבי הקדרה הריקנית. דיין לומר לך מרן, מה תעשה? קח סיר ישן, תהפוך אותו, שיהיה הפוך, קח את התחמין, שים אותו על גבי הסיר. מה הרווחתי? מיעטתי את רמת החום. מותר. מותר. אבל זה דווקא דבר שהיה על גבי הקירה, לפני כן. האם יהיה מותר לי להניח על גבי הקדרה הזה דבר מהמקרר? לא. לא. הלשון של מרן. כי כאן אתה מוריד את החום, ובמקרה ההוא אתה מעלה את החום. לא. האם יהיה מותר לי לקחת מהמקרר סיר, לשים אותו על גבי הסיר ההפוך הזה? תשובה לא. אז מה ההבדל? מה ההבדל בין מצב של סעיף ה', שאמרת לי מותר לך לקחת מהמקרר ולהניח על גבי הסיר, לבין סעיף ג', שם אמרת לי שמה שמותר לך זה רק לקחת מהקירה ולשים על גבי הסיר, אבל מהמקרר יהיה אסור. מה ההבדל? תשובה, יש כמה תשובות, אבל התשובה המקובלת להלכה, הסיר שדיברנו עליו בסעיף ג' היה ריק, ושאני שם סיר ריק, הפוך,
זה דומה קצת לאיזשהו דרך בישול. יש בזה איזשהו מישהו שאולי יכול לחמם באופן כזה. עוד מישהו יכול להשתמש בזה. קוסקוס דווקא סיר מלא. סיר מלא וישר. אני אומר סיר הפוך, נקח סיר הפוך. זה לא בכלל כמעט זה לא. שהוא ריק. מה, יש כזה... יש דף חימום בזה. אנשים יכולים... לא, זה לא המציאות של ימינו, כי במציאות של ימינו זה קצת שונה. אבל במציאות של גחלים, שאתה רוצה רק לחמם לאור זמן ושלא יסרף, אתה יכול לשים איזשהו משהו שמבודד את הגובה ואז אתה מרוויח. מה שאין כן בסעיף ה' שמדובר על קדרה מלאה, ובקדרה מלאה אף אחד לא שם קדרה על גבי קדרה שהיא מלאה. אין בזה דרך בישול, באופן כזה שהקדרה שלנו היא מלאה. ולכן איך... איך ברח? איך התארת אני לשים אני על סגל סיר את החמין שהיו אחרי הלילה? בדין של חזרה. ובדין של חזרה, כיוון שעכשיו אני לוקח מפה ושם לפה, אין לי בעיה של מחזקים השיר. בגלל שזה סמוך אחד לשני, אז פתרתי את הבעיה של המחזקים השיר. טוב, מכל מקום, כמובן שכל מה שיהיה מותר לשים זה דווקא תבשיל שהוא יבש. אם זה תבשיל לך, אז יש לי בעיה. של בישול, כי בלח יש לי בישול אחר בישול בלח, ביבש אין לי, אין בישול אחר בישול בלח. טוב, אז לצורך העניין שנדע מה אנחנו עושים הלכה למעשה בבית, יש לנו פלטה. האם בפלטה אני יכול להגיד שיש דרך בישול בפלטה, או שאין דרך בישול בפלטה? אין בישול בפלטה. אין דרך בישול בפלטה. היה את היסקיל עבדי, שרצה לכתוב שבתקופה, עוד לפני הרבה שנים, שיש בפלטה דין של... של בישול, מה זה דין של בישול? הכוונה שיש דרך בישול בפלטה. כי הוא כנראה שאל אנשים שמסביבו ואמרו לו שהם משתמשים בזה ביום יום גם אולי לדברים אחרים, אולי מבשלים, אולי לא יודע מה בדיוק הזה, ואמר שיש בזה דרך. הוא גם בעצמו חזר בו. חזר בו היסקיל עבדי הזה. מי היסקיל עבדי? רבי עבדיה הזה. רבי עבדיה הזה. אז בפלטה של היום, תראו גם כשקונים על הקרטון עצמו מה כתוב פלטה של שבת. אין דרך בישול בזה בכלל, אף אחד לא משתמש בפלטה בכל, אלא אם כן יש לך איזשהו אירוע שאתה רוצה לחמם, איזשהו... או לרמם, לא. אבל דרך בישול... יצא לך? כן. אתה עושה אירוע, אתה מכין את הרוצת... כן. אבל דרך בישול, מכל מקום דרך בישול, אין בכלל דרך בישול. בפלטה ודאי שאין בזה דרך בישול. ואם אין בזה דרך בישול, אז אין לי בזה גם מחזקים ושל. אז האם מותר לי להוציא את ציר הדגים בשבת מהמקרר? באופן שיש בו מעט רוטב, כי אם זה דגים עם הרבה רוטב, יש לו בישול אחר בישול בלח. אוי, יוצא לך, בוא ניקח שניצל דג, בורקס, לחם. נשים אותו על גבי הפלטה, אורז. אפילו מעט מהמקרר, שלא יבדים חזרה, יהיה מותר. וזה הדין של נתינה לכתחילה. על זה מדבר מרן בסעיף א', שמדבר על נתינה לכתחילה. אז אם נעשה סיכום של כל מה שזה, סעיף א' מדבר על הלכות שהייה. פעולת השהייה מתבצעת מערב שבת. קדמנו יותר בעומק, סעיף ב', סעיף ב' מדבר על דיני חזרה. דיני חזרה, פעולה שמתבצעת בתוך כדי השבת. התקדמנו עוד הלאה לסעיף ה', מדובר כבר נתינה לכתחילה. גם פה זה פעולה שמתבצעת בתוך השבת, אבל ההבדל בין זה לבין סעיף ב' שמדבר בדיני חזרה, היא שהתבשיל שלי מעולם לא ראה את הפלטה בשבת. בסעיף ב', הרמתי את התבשיל בשבת, החזרתי אותו בשבת. בסעיף ה' אני נותן לך תחילה תבשיל שמעולם לא היה על הפלטה בשבת, וזה יותר חמור מאשר דיני חזרה. כי פה צריך להיזהר שאין מחזקים אשר. אז בפלטה אמרנו, אין בעיה של מחזקים אשר. מה קורה לגבי תנור? בתנור יש מחזקים אשר? אם בתנור אין מחזקים אשר... לא, תראי במה. אם זה במגש כן, אם זה בסירים לא. אז אני עכשיו, אני רוצה לדייק את הנקודה הזאת. בתנור באופן פשוט, ודאי שיש מחזקים ושל. אם בתנור לא יהיה מחזקים ושל, איפה כן יהיה מחזקים ושל? בתנור ודאי שיש מחזקים ושל. לעניין הלכות חזרה, סעיף ב', תבשיל שכבר היה בתנור לפני כן, התרנו להחזיר לתנור באופן שהתנור גרוף וכתוב, שמתי את כל הסימנים והכל, ויש לי תבנית חד פעמית, זה יהיה אסור. סיר יהיה מותר, באופן של חזרה. נתינה. אבל באופן של נתינה לכתחילה, אף פוסק לא מתיר לתת לכתחילה לתנור, גם אם זה בתוך סיר שכתוב על הסיר, לא מבשלים בזה בתנור, זה על הגז. באופן של נתינה לכתחילה, לתת לתוך לתנור יהיה אסור בשום פנים ואופן. תנור של שבת? כי יש בזה מחזיקים בשבת. מה? איך? אולי נתעכב על הנקודה הזאת עוד טיפה, אבל בעיקרון כדי שנצא עם משהו ברור ביד, האם יהיה מותר לי לחמם בשבת לחם בתוך התנור? למה לא?
לא, אסור. מי זה כבשל? אסור. איפה המחל? אף אחד לא מכניס לחם אפול את הלחם. כן. אבל מי יודע אפול לאפול? אלה, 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 אבל בלפנים, אבל אתה יכול להשאיר אותו בערב שבת. אני אעשה שינה ואחר, נסגור את הדלת ואני אעשה לא מיצה. כל מה שאנחנו אומרים, מסקים בשל, לא מדובר פה באלף, יכול להיות מסקים בשל, זה לא רק כלפי חוץ. מסקים בשל, סתם ככה באופן הגדרתי, כל מה שאנחנו חוששים לנראות, לא חוששים לנראות רק של אנשים אחרים, אלא גם של האדם עצמו, שהוא יכול להסיק מסקנות מוטעות ולעשות דברים באופן של פעולות אסורות במצב אחר. אז המחזה זה לא רק כלפי חוץ, זאת אומרת אם אני אסגור את הדלת או לא אסגור את הדלת ואני לבד בבית, אין שום הבדל במחזה אם אני לבד או לא לבד, אם יש אנשים שרואים אותי או לא, אין שום הבדל. אם אני בלעדיי. זה כבר משהו אחר, ואני לא יכול לשים נדל לחם בתנו. אז מה אתה? בלעדיי. הוא אומר, אם גם הוא לא נמצא בבית. אז עכשיו, ברגע שאני לוקח לחם, לחם ודאי שיש בו מחזקים ושל בתנור, זה הדוגמה הכי בעייתית. כי לחם דרכו להפות בתנור. אז ודאי שיש בזה מחזקים ושל בתנור. באופן כזה, אפילו בדיני חזרה אולי יהיה לך בעיה. לא רק בדיני נתין לך התחיל. חזרה ודאי שיהיה בעיה, זה כמו נכניס מגש. אז אם בחזרה, אז כל שכן בדיני חתיל, אתה שואל אותי למה לא, אתה אומר חזרה, אני אסור לך לחם, מלך למושה, אני שואל למה לקצר לו לצייר של אורז. אז עכשיו, יש לנו, אז אני רק, כדי לענות על הנקודה הזאת, כדי לענות על הנקודה הזאת, אני פשוט רוצה להגיע על הנקודה שאנשים יצאו עם מסקנה ברורה ביד מה עושים, ולמה, כדי שדברים אלינו ברורים, ו... סניר שואל שאלה שהיא שאלה אמיתית. אמרת לי שלהחזיר לתוך תנור, אם זה באופן של סיר, יהיה מותר. שאלתי אותך למה, אבל מה עם המחזקים בשל? אמרת לי, לא, ברגע שיש סיר, אין שום בעיה, אין מחזקים בשל. אבל שבאתי לתת לך תחילה, להוציא את אותו סיר, עם אותו הכל, רק מהמקרר, אמרת לי, פתאום זה בעייתי, למה? המחזקים בשל. מקודם אמרת לי לחזרה שאין מחזקים בשל, פה פתאום אתה אומר לי, יש מחזקים בשל? מי אמר? גם מזה אני אומר, לא. יש מחזק? אין. מה במה? אין. יש מחזקים. למה? אסור לתת לתוך תנור לחתחילה בשבת בשום פנים. למה? סיר, לתוך סיר. מחזק עם השל סיר. זה מה שאני חוזר ומנגיד. סיר, למה? אפילו שיהיה סיר. למה? מי זה כמו שאלה? אז עכשיו, זה בדיוק כמו שאני, אני מציג את השאלה. למה? הרי בדיני חזרה, שלקחתי קדרה, שמתי את זה בתוך סיר, אמרת לי, אין בזה מחזקים בשל, זה לא בזה תנור בך. נכון? אבל עכשיו אני בא לתת לך תפילה, אמר לי פתאום יש מזה, אבל זה סיר, אפילו אחי יעשו. למה יעשו? אמרנו שיש לנו הבדל מהותי בין סעיף ב' לבין סעיף ה'. בגלל זה מרן חילק את זה לשתי סעיפים נפרדים. דיני חזרה ודיני נתינה לכתחילה. מה ההבדל? מצד בישול אין הבדל. מה שפה אסור מצד בישול, גם פה אסור מצד בישול. מצד חשש חיטוי בגחלים אין הבדל. מה שפה אסור, גם פה אסור. מצד מחזקים ושל יש הבדל. רמת המחזה שאני חושש בדין של חזרה היא קטנה ונמוכה. רמת המחזה שאני חושש בדין של נתינה לכתחילה היא הרבה יותר גדולה. ולמה? ברגע שלקחתי את הסיר מעל גבי מקור החום ואני מוציא אותו החוצה ומחזיר אותו באופן, תראו גם, יש לזה הגבלים מסוימים, אסור להניח את זה על גבי הקרקע. שמת את זה על גבי השיש בלי מגבת, נגמר, אתה לא תוכל להחזיר את זה לתוך כדי... לא צריך מתוך העניין, זה כבר לא, כי זה מנתק אותי מדיני חזרה... לא, זה לא, זה גוף הנקודה, זה לא משהו עקיף, זה גוף... זה מנתק אותי מדיני חזרה ומכניס אותי לדיני נתינה לכתחילה. ומה הבעיה? ברגע שנותק לי הקשר בין הלקיחה ממקור החום לבין החזרה, מתעוררת לי יותר, ביתר סט, הבעיה של מחזקים ושל. כי ברגע שרואים אותי לוקח מהתנור ומחזיר לתנור, כולם יודעים שהחזרתי ואין בזה בעיה של מחזקים בשל. אבל זה קשה להגיד. אבל ברגע שאני מוציא מהמקרר, זה הרבה יותר נראה כמבשל. ולכן אפילו אם זה בתוך סיר, ואפילו אם זה מה שלא יהיה, יהיה אסור להחזיר לתוך תנור. אבל מאיך זה אמור להיות מנותק מהמעשים הקודמים? הנקודה היא כזאת, עכשיו אני נכנס סיר, ראיתי אותך, אדם בא, ראה אותי מכניס לתנור. שאתה מכניס סיר. הוא לא רואה אותך שהוא הוציא אותו. זה לא משנה. למה לא? זה לא רואה אותו שהוא הוצא לך. למה הוא רואה אותו פה, אתה פה, אתה לא מתיר. לא, זה לא רואה. זה דק, מה? זה דק, זה מה? קודם כל, רק ש... רק שנדע... לדעת... לא, לא. רק שנדע שגם ההיתר הזה בדיני חזרה, להחזיר לתוך התנור בשבת בסיר,
זה לחפש מתחת לאדמה כולה של הכולה של הכולה, ולהתיר כזה דבר. באופן פשוט, יש הרבה הרבה פוסקים שמחמירים בזה. המון פוסקים שמחמירים בזה. לצרף את זה, כי צריך להכיר את כל הדינים בתנור, וצריך עכשיו לעבור בדיני תנור בשולחן ערוך. בסעיף א', מרן בשולחן ערוך בסעיף א', שהוא דיבר על תנור, הוא אמר שאסור אפילו להשהות בתוך תנור. לא להחזיר, ולא תוכו, ודאי יהיה אסור. אז מה זה כבר תנורים שמוכרים? של צומת, לבישור צומת, צומת, ים, תנור... עכשיו, אנחנו מסתמכים על סברה מקלה של רבנו חננאל, שאומר שהתנורים של ימינו יש להם דין של קירה ולא דין של תנור. אז כבר ירדנו דרגה אחת, זה סברה אחת להקל. וגם בתנורים שלנו, גם בקירה, אף אחד לא יתיר לך להחזיר לתוך קירה בשבת. מה שהתירו להחזיר בדיני חזרה זה רק על, אבל לא לתוך. ואנחנו מחזירים לתוך תנור, אז איך אתה פתאום מתיר לך להחזיר לתוך תנור? אז גם זה נידון, איך פתאום בזה מייסקים אשר? אז גם בזה יש סברה להקל. ולזה מצרפים עוד סברה להקל. זאת אומרת, העניין של דיני חזרה, אם המיס זה, זה על הגבול של הגבול של הגבול. אבל באופן של נתינה לכתחילה, תדעו, לכן המעשה זה יהיה אסור. אסור. אנחנו צריכים לחפש יותר לך. זה לא נקרא שמה. זה לא נראה כי בשביל אף אחד לא מאשר על כזה דבר בשביל. אז אין לך בעיה גם לתת לו את זה לתחילה. לא, הוא שואל, אז יש מכשיר כזה. ממש מוכרת עכשיו לשים, אני רק אסכם את הנקודה הזאת ונסיים. יש פלטה שיש איזשהו ארגז כזה ממתכת. ארגז כזה ממתכת. יש פלטה, יש ארגז מתכת שעוטף אותה. האם מותר לי להוציא מהמקרר אורז בשבת ולתת לתוך הדבר הזה? כן. למה? כי אין לי בזה בעיה של מסכים בשל. כי אף אחד לא מבשל באופן כזה. זה לא דומה לתנור. אבל גם בתנור לא מבשלים בסיר. גם, אפילו אחי אסור בסיר. צריך עוד זמן כדי לבשל את השיל הזה. רבי חנניה בן עקשיא אומר, עשה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ירבה להם תורה.